דוקטור גוטמן, בוקר טוב. תשמע, אתה שומע את כל הצדדים, ואתה גם מקורב, אני צריך לומר את זה, לאהרון ברק. בואו נתחיל מהנקודה הזו. מה קרה לאהרון ברק? מדוע הוא מתערב? מה הוא ראה שאנחנו לא רואים? הוא לא מתערב, פנו אליו, כמו שנאמר, וגישתו תמיד הייתה שאם יפנו אליו, הוא כמובן יעשה, וזה מה שהוא אמר. הוא אמר שמי שפנה אליו זה נתניהו עצמו. נתניהו פנה. והוא כמו שאמר דין רזניק ממרום גילו ומניסיונו באמת ארוך שנים אני לא חושב שיש עוד מישהו שיש לו ניסיון כל כך ארוך שנים במערכת המשפט, בייעוץ המשפטי לממשלה, במעמד של מערכת המשפט והוא סבור שבנסיבות הנוכחיות האינטרס הציבורי מחזק. עכשיו מי שמבין בעולם המשפט ויודע מה בעצם השיקולים של בג"ץ האם אחר כך לאשר הסדר טיעון יודע שיש שני שיקולים. טיב הראיות והאינטרס הציבורי, האם יש אינטרס ציבורי לברר את האשמה ההשמעתו, או דווקא יש אינטרס ציבורי לעשות הסדר טיעון. והנשיא ברק בעצם בא ואומר לנו, ראו, לעמדתי המשפטית, והוא אולי המשפטן המשמעותי ביותר שהיה עד היום במדינת ישראל וכנראה יהיה, אומר שהוא חושב שיש פה אינטרס ציבורי, חשוב לעשות את הסדר הטיעון. זה שיקול משפטי שיעמוד בהמשך בבגץ. עכשיו חשוב להעביר מה שאמר הנשיא ברק. הוא לא אמר שהיום נתניהו הוא מגדולי המגיני מערכת המשפט, הוא אמר עד 2015, עד תחילת החקירות, תמיד הנשיא, תמיד נתניהו עמד לצד מערכת המשפט. ונזכור, הוא זה שלא נתן לפצל את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. דוקטור גוטמן, ניסיונך הרב, כן. גם כמשפטן בכיר וגם כפרקליט, שאתה מסתכל רגע על התמונה, ממה שאנחנו יודעים כרגע, שוב, יש כאן עדיין דברים מן הסם שעוד יתבררו. אתה רואה שזה מתקרב ומתכנס לכדי עסקת טיעון שבה נתניהו מודה ועוזב את הזירה הציבורית לעד? זה הסיפור, או שזה לא יקרה? <אף> אני, אני... כמובן קשה לי להעריך. עצם זה שהפנייה נעשתה מטעמו של נתניהו, כפי שמדווח, וזה לא מוכחש, זה מראה שהוא החליט בדעתו לעשות את הצעד הזה. חשוב להגיד, בבג"ץ קצב, הנשיא, השופט לוי אומר, שנאשם שאומר לא היה כלום, כמו קצב, ופונה להסדר טיעון, ואם אחר כך אין הסדר טיעון, זה משמש ראייה לחובתו במשפט. זאת אומרת, אני בטוח שעורכי דינו של נתניהו ידעו שעצם זה שהוא עושה את הצעד הזה, וזה יתפוצץ, אתה מבין שזה ישמש כנגדו במשפט. כי אם אין כלום, אז איך אתה מוכן להסדר טיעון? אז זה נקודה מאוד חשובה, ואני בטוח שעורכי דינו אמרו לו לא את זה. כלומר, הסדר הטיעון הוא לא עניין ציבורי. כל השיח הזה על הסדר הטיעון, אנחנו מדברים על זה כאילו מדובר פה באיזה מין הסכם, מין חוזה כזה שחותמים, אתה אומר, יש לו משקל ראייתי כמעט, במשפט במקרה שהוא רעייתי. מתפוצץ. יש משקל ראייתי? כן, כן, עניין. בגלל שהוא פנה. השופט לוי אומר את זה בקצה, ואני עניין. בטוח שעורכי דינו של נתניהו הפנו את תשומת ליבו, אבל עוד נקודה חשובה, עטילה, שאנשים לא מבינים נקודה מאוד משמעותית בדיון הציבורי. הקלון לא יכול להיות חלק מהסדר הטיעון, ואני אסביר. בבג"ץ קצב הוגשה עתירה, מדוע לא נכלל הקלון בתוך הסדר הטיעון, לדוע לא כתוב בהסדר הטיעון יהיה קלון. אומר בג"ץ, אי אפשר להכליל את הקלון בהסדר הטיעון, זה לא נתון למשא ומתן, זה לא חלק מהעונש. מה כן יכול להיות? היועץ המשפטי יכול לבוא ולומר, אני אטען לקלון או לא אטען לקלון, אבל יש רק גורם אחד שמוסמך להכריע קלון, לדוגמה... בית המשפט. בית המשפט, בהקשר של איש ציבור, אבל מה? צריך להבין את הנקודה. אם נתניהו יפרוש מכל תפקידיו הציבוריים, יוותר על כל תנאי הפרישה שלו, אז לא יצטרך בית המשפט להכריע. אז לכן אף אחד לא יכריע אם יש קלון, לא מכריעים בקלון... תיאורטית, מכרים בקלון בסוגיה אקטואלית. אז אם נתניהו ינקה את כל הסוגיות, לא יהיה קלון. אתה מבין? לא תהיה בכלל שאלה של הקלון, צריך מעניין. להבין את זה. קלון זה לא חלק מהעונש. לא, אבל, אתה, אבל, זה אבל, אבל הסיפור הזה של הרחקת נתניהו מהזירה הפוליטית לשבע שנים, היא יכולה להתקיים בדרך אחרת. מה, הוא חותם על חוזה? אם אתה אומר שהקלון הוא לא מתקיים, אז איך אתה מבטיח שבן אדם פורש ולא חוזר עוד יומיים? אז אני מסביר, אוקיי. אז זה נקודה חשובה שחשוב שהציבור יבין, כי עיקרון קלון מוכרע על סוגיה אקטואלית. אממה, בחוק יסוד הכנסת יש מה שנקרא חזקת קלון. מהי חזקת קלון? אדם שנידון למאסר מעל שלושה חודשים, חזקה שיש קלון, ושבע שנים אחרי תום ריצוי העונש אסור לו לחזור למערכת הפוליטית. אבל יכול יושב ראש ועדת הבחירות לקבוע שאין קלון. כלומר, נתניהו עכשיו יכול, כי עיקרון, מה, מה אם אני הייתי עורך דינו של נתניהו? הוא הייתי אומר, תשמע, תפרוש מכל החיים הפוליטיים, לדוגמה, אל תיקח את תנאי הפרישה שלך, אף אחד לא ידון עכשיו בקלון, זה ירד מהפרק, יהיו בחירות עוד שנה, עוד חודשיים, עוד שלושה, תגיש את עצמך לרשימת המועמדים, ואז תבקש מיו"ר ועדת הבחירות, אני חושב שהיום זה השופט עמית, לקבוע שאין קלון, ואז כל הדיון ילך לשמה. אוקיי. Okay. הבנת? זה הנקודה. אתה הבנת את זה ברוך. כמו שאומרים. רק שזה אומר. אקטואל יהיה דיון בקלון. דוקטור גוטמן, תודה רבה על הפרשנות מאירת העיניים הזאת. מן הסתם אנחנו נשתמע מדי בוקר בימים הקרובים עד שייחתם או לא ייחתם הדיל הזה בין הפרקליטות ובין מר נתניהו לצעות, דוקטור גוטמן.